אהלן. נכון. היי צופי. שלום פרופסור סקורצקי. ערב טוב. ערב טוב. שלום. מירי, אהלן. היי סיוון. היי צופי. איפה ברברה? אני לא מצליחה לראות אותה. ריצ'רד פה. את ריצ'רד, כן. היי, אלוש. נעמי? היי, חווה. אהלן. היי. שומעת אותי? בטח. שלום, חווה. שלום. בסדר גמור, מה שלומך? בסדר, יופי. היי, אביגדורי. טוב שנפגשים. נכון. היי, רית. הרקטור יצטרף. שלום, פרופסור אלבק. שלום, שלום לכולם. שלום, פרופסור. שלום, נעמי, טוב לראות אותך. היי, טוב לראות אותך. וחווה, אני חושב שלא נפגשנו כבר כמה שנים, אז ממש שמח לראות אותך. ראיתי שאתה עכשיו הרקטור, ברכות. ברכות או איחולי הצלחה, אני לא יודע מה יותר חשוב. היה לו יום, היום היה לו, הייתי בחלק, יום קל יחסית, נכון? השאלה אם לכל איזה טבילת אש או לא. אני רואה שנועם הצטרף. היי נועם. היי, שלום לכולם. פרופסור טבנקין. אהלן. שלום. מועדים לשמחה. איזה כיף. עונה טובה. עונה טובה, חג השם שמח. לא זוכר מתי פעם אחרונה התראינו. נו, זה מפגש חברתי בראש ובראשונה. כן. שלום מירי. שלום ג'ומאנה. היי, שלום. היי ג'ומאן. איזה לראות את כולם, שלום. היי. פרופסור אורקין, שלום. שלום, שלום. גרשון, אהלן. שלום דורון. שלום נעמי. שלום, מה שלומך? איזה יופי לראות את כולם, וואו. שלום סעיד. אליזה, שלום. מיכאל, היי. פתאום אני לא מרגישה שאנחנו בסגר. כן, ולא בסגר, כן. כן. לא שמעתי את מרי רודולף, היא נמצאת? כן, כן, מרי רודולף. היי, בשארה, אני לא... רציתי להגיד לך שלום. לא פיירי. בשארה. היי. היי, מרי. היי. מי זה אמר את זה? דורית? סו. קלאודיה, שלום. שלום. סו, where are you, סו? I'm here. But the lighting is bad. I'll change the lighting. דורית, שלום. היי, סו. היי, נעמי. היי. אוקיי. איפה ברברה? ברברה נמצאת, הנה ברברה. היי. Can you please change your name? נעמי? כן. איזה נעמי? צריך להגיד איזה נעמי. אם אני, את רואה את מיכאל? רק מיכאל חסר לי? מיכאל... ראיתי אותו קודם. מיכאל, אתה כאן, אני אשמח אם תעשה איזה היי שלום מהיר שאני אמצא אותך בין כולם. Can you hear it? מיכאל קפלה? Here it is, down here. שלום מיכאל, נעים מאוד מצאתי. שלום. היי נועם. שלום נעמי, אהלן. אהלן. איזה כיף. שלום נועם. היי נעמי. מה שלומך? בסדר, שאלה טובה. רחל. היי רחל. פות.
דוקטור איסה, מה שלומך? אני בסדר, תודה. כן, את תגיעי, את צריכי להגיע לפקולטה בלי מפה, always? אנחנו מתגעגעים כבר. כן, אני בסוף השבוע מגיעה, ב-5, אני חושבת. יופי, כל הכבוד. טוב. סוזן, מה שלומך? ברוך השם. כן, אז רואים אותך ככה... כן, זה קצת... אנחנו נמתין דקה ונתחיל? כן, אני חושבת. היי, תצטרף אלינו, מתחיל עוד רגע. עכשיו, עכשיו. יש לך קישור. כבר כמעט 70 אורחים. תודה. עוד מעט נתחיל. Now working. Oh, if you want to switch, okay? Yeah. What'd you do? I don't know. דורון, איזה בחינה יש לך מחר? לא מחר, אני מתכנן ל-USMLE. שיהיה לך בהצלחה. בהצלחה. טוב. אוקיי. צריכים לחכות ל-72. צריך לכבד, אני מציעה לכבד את מי שהגיע בזמן. אני לכבד. אני מסכימה. אנחנו כבר 71. אז יאללה. טוב, נעמי, נעמי. אז ערב טוב לכולם. שמי נעמי אברהם, אני ראש תחום שירותי קהל במערך הספריות, ויש לי את העונג הגדול באמת ובהתרגשות לפתוח את הערב המרגש הזה. נעמי וברברה ואולגה ואני עברנו דרך, ואני חושבת שעוד נחצפה לנו פה ערב נפלא. אז ישר נצלול. כמה עניינים טכניים. כל הדוברים, אתם כולכם מנהלים, כך שאם אתם רוצים לעשות שיתוף של המסך בשמחה, אין שום בעיה. אני פה ברקע כל לאורך כל הדרך, אם צריך שאלות בפרטי בצ'אט, או אין שום בעיה, אני פה. אז ככה, מיד נתחיל ונצלול, ואני רוצה להזמין את דוקטור אולגה גולדין, מנהלת מערך הספריות והמידע באוניברסיטת בר אילן. אוניברסיטת בר אילן, ומרצה בתחום, לפתוח את הערב, להנחות את הערב, ושיהיה לכולנו ערב נפלא. יופי, אז שלום וערב טוב לכולם, ואני באמת מאוד מאוד שמחה לארח את כולכם בסלון הווירטואלי שלנו. זהו האירוע השני בסדרה של השקות ספרים של חוקרי אוניברסיטת בר אילן, ואנחנו באמת מאוד מאוד מתרגשות ומתרגשים. כי הייתה לנו גם הכנה וגם הרבה מאוד שיח, וכשאנחנו מסתכלים על השם של הספר הנפלא שאנחנו היום דנים בו, Active Education for Future Doctors, אז אני חושבת שאין כאן אף מילה מתוך הטייטל הזה שיכולה אולי לבטא יותר טוב ויותר נכון ומתאים את מה שאנחנו חווים גם היום. והחשיבות של הספר הזה, כמובן היום יהיו הרבה מאוד דוברים שידברו על זה, קשה מאוד להקטין את החשיבות והטיימינג של הספר הזה. אני מאוד מקווה שאתם תיהנו מהאירוע הזה, מהערב, באמת מלא במשמעות ובמידע מעניין, חשוב, מלמד, מרתק. עכשיו אני אשמח להעביר את הבמה לפרופסור אמנון אלברג, אמנון הוא קצת קורות חיים, ביצע את המחקר פוסט-דוקטורט שלו במחלקה לביוכימיה באוניברסיטת ברנדייס בארצות הברית, בעל תואר שלישי ממחלקה לכימיה אורגנית במכון ויצמן למדע,
עובדתו המחקרית של פרופסור אלברט מתמקדת במנגנוני קטליזה ותהליכי עיכוב של אנזימים וסינתזה אורגנית של פפטידים וחומרים. פפטידומים מתים. מחקריו רב תחומים ותחומיים ומשלבים כימיה אורגנית סינתטית, כימיה תרופתית, ביוכימיה, אנזימולוגיה, ביולוגיה תאית וכימיה חישובית. פרופסור אלברט פרסם כ-80 מאמרים מדעיים בכתבי עת בינלאומיים שפיטים. פרופסור אלברט הוא פרופסור מן המניין במחלקה לכימיה באוניברסיטת בר אילן, ראש מעבדה לכימיה ביאורגנית על שם יהודה ספוקויני, וחבר במרכז מרקוס לכימיה תרופתית. מ-2014 כיהן בתפקיד סגן הרקטור בבר אילן, וב-2020 מונה לתפקיד הרקטור, החליף את פרופסור מרים פאוסט. בשעה טובה, בהצלחה רבה, והבמה שלך, אמנון. טוב, תודה רבה, אולגה. בחלק הראשון של התיאור שלי חשבתי שאני מועמד לפקולטה לרפואה, וכך מציגים אותי. אתה מוזמן. באמת מרגיש קרוב לפקולטה לרפואה. אז אני אגיד לך שאני עוד קיצרתי בחצי את מה שהייתי צריכה להגיד עליך, אז זה בסדר. אז בכל זאת, שלום לכולם, כמעט אפשר להגיד שנה טובה, כי אנחנו גם בתחילת שנה, אבל בעיקר בהקשר שלנו בתחילת שנה אקדמית. ברכות לנומי וברברה, ואני אגיע לזה עוד מעט. אם הזכרתי תחילת שנה, אז רק לפני 3 ימים גם התחלנו לקרוא את פרשת בראשית, הפרשה הראשונה בתורה, וממש התחלה של התחלה של התחלה, אנחנו קוראים על התור ובואו שממנו צומח העולם החדש שנברא, ולפחות מבחינתי זה היה ההתרשמות, הדבר הכי דרמטי שיש לנו כאן, תור ובואו שהופך לעולם. ואני לא יודע אם שמתם לב או לא, אבל בערך 8 חודשים אנחנו חיים כבר בתוך איזה מין תור ובואו כזה שממנו אנחנו צריכים לצמוח, רמת אי-ודאות, רמת חוסר הביטחון האישי, ממש נראה תוהו ובוהו. והיא מוזכרה רקטור הקדמת, מירי פאוסט, אז היא תמיד אמרה שאנחנו צריכים לנצל את הלימון, להפוך אותו ללימונדה, ואני באמת חושב שמתוך התוהו ובוהו הזה יכולים לצמוח דברים טובים. בתור סגן רקטור לשעבר, אז הנושא של הוראה וחינוך ולימוד מאוד קרוב לליבי, ולכן גם הנושא של הספר מאוד קרוב לליבי. אני חושב שבכל העולם הזה של תוהו ובוהו וכל הקשיים שחווים באמת בכל רחבי העולם, אני חושב שהאקדמיה היא אחד מה עוגנים היציבים, אחד מהגופים שהמשיכו לתפקד באופן מלא, אנחנו לא הפסקנו ללמד אפילו ליום אחד, בטח לא בבר אילן. אנחנו דנו להתמודד, אנחנו גם כמעט לא פגענו במחקר, ואני חושב שאנחנו באמת יכולים להיות בהקשר הזה מאוד גאים במה שהשגנו, וחשבנו שזה יהיה זמני, והנה אנחנו נכנסים לסמסטר א' של שנת הלימודים הנוכחית, ואנחנו פחות או יותר באותו מצב, ואנחנו ממשיכים בלמידה מקוונת, ואנחנו עדיין שואלים את אותם שאלות, ואנחנו לא יודעים מתי התהליך הזה ייגמר. ואם חושבים שזה רק רפואה ורק וירולוגיה, אז לא, זה גם אפידמיולוגיה ורפואה ציבורית, וזה גם בתחומים של משפטים ואתיקה ופילוסופיה וחברה, וזה אופף אותנו בכל תחומי החיים. השאלה היא מה אנחנו יכולים להפיק מהמצב הזה, האם זה רק רע, או שמכל רע אפשר להפיק גם טוב, ואני חושב שאחד הדברים שאנחנו מפיקים, באמת מפיקים, זה האם אנחנו יכולים לפחות לקחת את ההוראה שלנו ולהפוך אותה להרבה יותר טובה, האם העידן הזה של הקורונה נותן לנו דחיפה משמעותית קדימה בנושא הזה, אולי מתוך הכרח, אבל בהחלט
אבל בהחלט נותן את הדחיפה הזאת. והתשובה שלי לעצמי ולאוניברסיטת בר אילני, ודאי שכן. אנחנו בהחלט יכולים להתקדם, יכולים להפיק מזה דברים טובים. ואני חושב שהספר הזה הוא דוגמה טובה לכך, והוא דוגמה טובה לכך בכמה אספקטים. הספר לוקח את התחום של הוראה ומעורר שאלות ונותן תשובות ומציג אפשרויות של איך להפוך את ההוראה להרבה יותר טובה. איך במקום להיות מורים שמלמדים, אנחנו נהיה מורים שמנהלים הוראה או מעודדים למידה, ואיך אנחנו יכולים לנצל את כל הכלים החדשים שנפתחו בינינו כדי להפוך את הלמידה של הסטודנטים שלנו למשמעותית יותר, לחוויתית יותר ברמה האישית שלהם, והאם הם יכולים להפיק הרבה יותר מלמידה כזאת מאשר בלמידה הקלאסית. זה לא אומר שאנחנו צריכים לזרוק את הלמידה הקלאסית מאחורי הגב, זה אומר שאנחנו צריכים לדעת, להטמיע גישות חדשות ושיטות חדשות ואפשרויות חדשות וכלים חדשים, כדי שהלמידה שלנו, ההוראה שלנו והלמידה של הסטודנטים תהיה הרבה יותר טובה. ואני חושב שהספר הזה באמת מגיע בנקודת זמן שאין יותר מתאימה ממנה. נקודה נוספת שמאוד מעניינת בספר הזה, וגם אותה אני רוצה להעלות על נס, זה העובדה שמה שראינו כאן עכשיו, זה שכולם היו מאושרים לפגוש אחד את השני, והתחושה שלי היא, ואני רואה את זה גם בקמפוס בבר אילן, שזה לא המצב היומיומי, אנחנו לא כולנו נפגשים, הקשרים האישיים, הקשרים במחלקות קצת נפרמים, אנשים כל אחד נמצא בבית, פחות רואים אחד את השני, זה אולי לא נכון לרופאים בבתי חולים, ואולי זה פחות נכון למחלקה ניסויית עם מעבדות, אבל בסך הכל באוניברסיטה בהחלט רואים את זה. ומה שאנחנו רואים בספר הזה זה דווקא הכיוון ההפוך, זה מאמץ משותף פקולטטיבי של הרבה אנשים בפקולטה שמשלבים ידיים, וכל אחד נותן את נקודת מבט שלו, את האספקט שלו, את התחום המאוד מיוחד שלו, לתת ספר שמקיף הרבה אספקטים של הוראה ושל למידה, ושהוא ספר שיכול לשמש ודאי רופאים בכל העולם כולו, בתי ספר לרפואה בכל העולם. אני חושב שיכולים ללמוד ממנו גם תחומים אחרים, לא דווקא רפואה, אבל באמת מאוד יפה העובדה שזה שילוב ידיים של הרבה אנשים בפקולטה לרפואה שלנו. אני חושב שזה תעודת כבוד מאוד גדולה לפקולטה לרפואה, שמוציאה ספר כזה מתחת ידיה. כמובן, מישהו עומד מאחורי כל הדברים האלה ועושה אותם ומרכז ומנהל, ולכן אני באמת רוצה לברך את נעמי וברברה וכל מי שריכז וניהל וערך את הדברים. אנחנו מכירים את המשפט של אחד המטלות שלנו זה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אנחנו לומדים כדי ללמד אחרים, בוודאי שכל מי שנמצא בפקולטה לרפואה יודע את זה, וכל מי שנמצא בבתי חולים אוניברסיטאיים יודע את זה, אנחנו לומדים על מנת ללמד, אבל אני מאוד מקווה שהספר הזה ייקח גם את שתי המילים הבאות קדימה, לשמור ולעשות, ואכן הוא יהיה כלי שימושי שמהלימוד ממנו יצא מעשה, שאנחנו נוכל להפיק את המרב מהספר הזה ולהטמיע את כל הדברים הטובים שהספר הזה מציע. אז ברכות לכל המרצים שהשתתפו בכתיבת הספר, ברכות לנעמי ולברברה, וברכות לפקולטה לרפואה, ואם אפשר, אז גם ברכות לאוניברסיטת בר אילן, שהספר הזה יצא דרך הגופים שלה. אז אני באמת מאחל לכולנו שתהיה לנו שנה טובה, שנה בריאה, ובפקולטה לרפואה ודאי שצריך להגיד כזה דבר, ושנה מאוד מוצלחת מבחינת הוראה. והמשך ערב מעניין. תודה. תודה רבה לפרופסור אלבק. עכשיו אני אתן שמחה להציג את פרופסור קרל סקורצקי, דקן בית הספר לרפואה באוניברסיטת בר אילן, אוניברסיטה שלנו. גם לפרופסור סקורצקי יש קורות חיים מדהימים, עם הרבה מאוד שלבים והישגים
הוא קיבל את תואר ה-MD שלו ברפואה באוניברסיטת טורונטו ב-1977, עם מדליית זהב לאות ההצטיינות. אחר כך הוא היה במספר תפקידים בבית הספר, בבית הספר לרפואה שבהרווארד בוסטון, בין השנים 1984-95 בתפקידי ניהול באוניברסיטת טורונטו, כולל ניהול נפרולוגיה, ראש תוכנית מחקר, וגם קיבל את הפרופסור מן המניין. לאחר שבתון של שנה במכון ויצמן החליטה המשפחה לעלות לארץ, בין השנים 95-2018 כיהן במספר תפקידי ניהול כפרופסור מן המניין בטכניון, ובאוקטובר 2018 פרופסור סקורצקי קיבל את תפקיד הדיקן של הפקולטה לרפואה על שם עזריאלי של אוניברסיטת בר אילן בצפת. פרופסור סקורצקי הנחה יותר מ-40 סטודנטים לתוארים מתקדמים וזכה בפרסים רבים על הצטיינות במחקר וחינוך רפואי. מחקריו הרבים מתקדמים בגנטיקה של אוכלוסיות, כולל היסטוריה גנטית של העם היהודי ועמי המזרח התיכון, והבסיס הגנטי לפערי תחלואה כלייתית בין אוכלוסיות. פרופסור סקורצקי, בבקשה. תודה רבה, אוגד. ערב טוב, תודה לכולם. מהפקולטה אנחנו מאחלים לפרופסור אלבק הצלחה בתפקיד, כל הפקולטה מאחלת, מודים לו על השתתפותו, נעמי וברברה וכל המחברים, מזל טוב, זה מאוד מאוד מרגש, מאוד ייחודי, להשתתף. אני אתחיל באנגלית, יכול להיות שכשאני אגיע לספר, אולי אני אדבר קצת לאנגלית, נראה. אני רוצה להיות קצת אישי, פרסונל, במילים שלי, במקום משהו אחר, ואני נזכר, כשאוגה סיפרה שעברתי מטורונטו לבוסטון, הייתי צריך לבחור איפה אני רוצה להשתלם להתמחות. מה עשיתי? פתחתי, ידעתי שאני רוצה להתחיל ברפואה פנימית, פתחתי את הספר רפואה פנימית, הריסנס, וראיתי, הסתכלתי איפה רוב המחברים. הם היו בבית חולים, Brigham Women's Hospital, או פיטר בן ברגמאז, ומאס ג'נרל, אמרתי, אני חייב ללמוד שם, מחברי הספר הם שם. עכשיו אני צריך, רוצה להיות דיקן לרפואה, זאת אומרת, אני צריך ללמוד על חינוך רפואי, ללמוד, אז איפה אני אלך? אני אלך למקום שכל המחברים של הספר, ספרים, מובילים בעולם בחינוך רפואי, הם שם, שם אני אלמד על חינוך רפואי. אז לכן זה מדהים, נכון שהספר יצא קצת אחרי שהגעתי, אבל זה אותו רעיון. הולכים למקום, הספר, איפה שרוב המחברים, רוב המומחים, שם, לשם אני נמשך, וזה בעצם יש השלמה מאוד מאוד אישית, ואני רוצה גם באופן, להמשיך באופן אישי, מכיר את ברברה, מברך אותה, וכמובן פרופסור הרח, תורמת המון נשך שנים, והייתה לי זכות, ברברה, the privilege of knowing you and Richard, getting to know you and the days that Mary organized, and we had together, and hopefully there'll be more of them. אבל עם נעמי יש לי הרבה מאוד קשר כל הזמן, ואני רוצה להגיד כמה מילים על התרומה האדירה שלה לפקולטה בכל מה שקשור לפיתוח הפקולטה, חינוך רפואי, וכמובן הספר, וזה נקבל על ידי ביטוי. פרופסור אלבק הזכיר את ספר בראשית, אני גם אזכיר קטע אחר, וזה אכילת עץ הדעת, גם דיברתי על זה בישיבת הנהלה. והאדם הראשון היה צריך ללמוד, ידע לפני אכילת עץ הדעת, על אמת, מה אמת ולא לא, לא אמת. זאת אומרת, קוראים ספר, יודעים, זה נכון, זה לא נכון. אבל אנחנו יודעים מהספר הזה וקוראים שיש עוד רמה. כי עץ הדעת היה עץ הדעת טוב ורע. זאת אומרת, ללמוד ערכים, ללמוד מה טוב ורע. האדם הראשון לפני אכילת לא ידע, הוא ידע, זה אמת וזה לא אמת. אבל הערכה,
והנושא ערכי, זה חלק מחינוך רפואי שאנחנו לא שמים מספיק לב, וזה בא לידי ביטוי. בכל מה, בכל הפגישות שלי עם נעמי, בכל השיחות שלי עם נעמי, בכל מה שהיא רוצה לקדם בפקולטה לרפואה ומקדמת בנושא של יושרה, מקצוענות, כחלק מחינוך רפואי. והיא לא רק מרימה את עצמה, וכל המחברים פה, היא מרימה אחרים, וזה מה שחשוב. להרים אחרים, לקחת מורה בינוני, ולשדרג אותם מאוד ככה שיוכלו להתקדם. עכשיו, אם אני מדבר על ספר, אני קראתי את הספר, וחשבתי שאולי תהיה בחינה, אולי בחינה אמריקאית, או תשאלו אותי שאלות, אז רציתי לקרוא, וממש קראתי ונהניתי, ואפשר לבחון אותי, רוצים לשאול מה כתוב בעמוד הזה וזה וכו', וזה באנגלית, אז עוד יותר טוב, היה לי, אני יכולתי לקרוא את זה די מהר, אבל מה שאין לכם זה יש לי, וזה הקדשה שנעמי כתבה לי, ואני מבקש שברברה גם תכתוב כשנוכל, והיא יודעת שאני מחכה שנוכל להיפגש אישי ותכתוב ביד, יש עמוד ריק פה, ברברה, ש- that you will put in your personal greeting to me and dedication, I'm looking forward to that, so I can have both of the editors' dedication in my own personal volume of the book. I want to say that as Professor Albeck said, you know, although it's a difficult time, a time of crisis, there is an issue of timing. And people who read the writings of Professor Kahneman, you may remember his famous saying that success is a combination of talent and luck, and great success is a combination of a little bit more talent and much more good luck. In other words, there has to be the timing, and in this case, it's timing. The timing wasn't planned, of course, but there's something we believe from above, and there's no question that we're in a new era. We were needed to come into this era. 1910, as the introduction to the book states, recalls Flexner, Abraham Flexner, and we have been following the Flexner model in medical education for 110 years. But even Back to the Future is the chapter one by Nomi and Barbara. And even Flexner already said that the student does not need to be a passive learner just because it's too early for him to be an original explorer. That's what this book is all about. It is, of course, taking Flexner's prescient view. Ani achzor k'tzat livrit, k'tzat anglit. Every single chapter, and so many of them, Nomi and Barbara, we've written many of them, but all the many authors have touched on core areas that are most relevant to current medical education and our biggest challenges. Unbelievably, thinking ahead, and we're at this tipping point. And I know almost all the authors, but the one who I did not have the privilege of meeting because he left us before I had the honor and privilege of being able to learn from Professor Weingarten, chapter 13, the ethics of teaching. So I can only get to know him a little bit through everyone else, through his legacy, through his spirit is definitely in this building, through Sue, some discussions we had, and through others, and reading what he wrote. If he wrote a lot, of course, but in chapter 13, much stands out. But the idea of moral collapse is a concept that he develops very, very clearly and is so important. And the idea of indoctrination versus nurturing. And we want to be a nurturing form of education and not an indoctrinating form of education for all the reasons that we're familiar with. עוד רק שני דברים שגם ממש קרו לאחרונה, סיפרתי לפרופסור שינואל שבאיזשהו פורום תיקני רפואה היה, אני מתייחס לפרק של פרופסור שינואל, Interprofessional Education. בפורום תיקני רפואה של שישה תיקני רפואה בארץ, דיברו על כך שסטודנטים לרפואה יוכלו לתפקד כחיות או כצוות סיעודי. לדעתי זה כל כך מנוגד
לרעיון של interprofessional teaching. Interprofessional teaching זה אומר שכל מקצוע זה מקצוע שצריכים ללמוד אותה, אי אפשר, וכבוד הדדי בין המקצועות, וזה המסר שאריק, שפרופסור שימל מעביר. יש כל כך הרבה מסרים שאני אקרא את זה שוב ושוב, ואני רוצה להיבחן in real life על הספר הזה. שוב, מצטרף לברכות, מאוד מרגש, אתם שומעים שזה בשבילי אירוע אישי, למרות שאנחנו קצת חיים בסרט, אבל אני כן זוכר לראות ולפגוש את חלק גדול מהנוכחים בזום פה אישי, ושמח על זה, ונקווה ונתפלל לחורף לשנה שתחזיר הבריאות לכל העולם, ונלמד את הלקחים, כולל הצניעות הנדרשת, ונלך ונצליח. תודה רבה לכולם. תודה רבה לפרופסור סקורצקי. אני רציתי להגיד לך שכשאתה הזכרת את הסיבות לבחירת המקום להתמחות, וגם מאחר כך למקום עבודה, אני נזכרתי באחד מהדברים הבסיסיים שאני מלמדת את הסטודנטים לספרנות ומידענות, כשאני מלמדת את הנושא של החזור מידע, כאשר מקבלים תוצאות חיפוש במאגרי מידע, אז אחד מהדברים, אם רוצים לדעת מי מוביל בתחום ומי עושה את באמת את החיל, אז עושים ranking of results by author, by university, ואז באמת מגלים מי המומחים העיקריים, איזה אוניברסיטאות מובילות וכולי וכולי. אז זה עובד, גם בפרקטיקה. יופי, אז תודה רבה שוב פעם. עכשיו אני רוצה לשתף את המסך, רגע שנייה. אני עושה שיתוף מסך. אוקיי. טוב, אני מקווה שכולכם אתם רואים את השקף. כן, רואים? כן, אולגה, רואים מעולה. טוב, הנה הגיבורים שלנו. הנה הגיבורים שלנו של היום, ובאמת חשוב לי היה מאוד שגם הפנים יראו וגם השמות. ולפני שאנחנו עוברים לחלק של הדוברים, אני באמת רוצה לברך את כל הצוות הנפלא הזה, וגם כמובן לזכרו של פרופסור מיכאל ונגרטן ז"ל. ועוד הצצה שתהיה ככה בפנינו גם את השמות של הפרקים והמחברים, ועכשיו אני רוצה להציג את פרופסור שנבל, שהוא משנה לדיקן לחינוך רפואי בפקולטה לרפואה על שם עזריאלי באוניברסיטת בר אילן. פרופסור שנבל למד בקינגס קולג' בלונדון, והתמחה בבית חולים סורוקה בבאר שבע, וגם באוניברסיטת רוצ'סטר בניו יורק. הוא גם מוכר כחוקר אשר למעלה משני עשורים מתמקד ב-Pathophysiology and Management of Bronchopulmonary Dysplasia בפגים. בנוסף, הוא פרסם למעלה מ-150 מחקרים שפיטים הקשורים בשאלות אתיות סביב הטיפול בפגים, ובתפקידו הנוכחי כמשנה לדיקן לחינוך רפואי, הוא מוביל שיטות מחקר ולימוד מתקדמות של למידה פעילה, תוך דגש על שיתוף עמיתים פעיל. פרופסור שנבל ידבר כמובן על הספר ועל המתודולוגיית שיטות לימוד, שיטות הלימוד הפעיל. אני עכשיו מחזירה את המסך. בבקשה, פרופסור שנבל, הבמה שלך.
פרופסור שינואל, רק תפתח את המיקרופון שנשמע אותך. אני חושבת שאתה עכשיו במיוט, אז צריך לעשות אנמיוט. אוקיי. יופי. ורצית גם לשתף מסך? כן. האם רואים? מצוין, עכשיו רואים ושומעים. יופי. גם אותך וגם את המצגת. תודה רבה, אולגה, על ההקדמה, וממש כבוד לי להיות כאן הערב ולספר קצת על הספר החשוב הזה. וקודם כל אני אתנצל לברברה, few words in English. I apologize for having to talk in Hebrew, but I did make all the slides in English so that that would be clear. I have a special connection with Barbara, seeing as she saved my life when she was my doctor, so I have to be very nice to her always. Nomi, who is my teacher, from whom I've been learning ever since I've been here. אני התבקשתי לספר קצת, ממש קצר מזלג, על הספר הזה, שכפי שנאמר, הוא כז ונערך על ידי נומי וברברה, ובשיתוף של מבחר של הצוות הבכיר של הפקולטה לרפואה על שם עזריאלי בבר אילן. למה אתה לא מגיב לי? אוקיי. יופי. אז בקצרה, על מה הספר? קודם כל, נומי וברברה כתבו ישר על ההתקלה, למה בכלל אקטיב? למה צריך להיות פעיל? אנחנו כולנו למדנו בלשבת בכיתה ולשמוע מרצה ולהירדם באמצע ולהעתיק מהחבר וכן הלאה, ואנחנו כולנו יודעים שזה לא הכי טוב בעולם, ואנחנו יודעים ש... אנחנו לומדים הכי טוב כשאנחנו עושים, בוודאי שאחרי בית ספר לרפואה, אבל גם בבית ספר לרפואה. וכשבאים ואומרים, אוקיי, אז בואו ננסה לעשות משהו פעיל, אם זה ככה, אז יש מלא תירוצים שאנשים נותנים ללמה לא. אז תשמע, אני מכין הרצאות, משהו, יש לי שקופיות מדהימות. או אני עסוק מדי, זה דורש מאמץ. חוץ מזה, אני צריך לכתוב מאמרים, אני רוצה להיות פרופסור פעם, אני אתקדם. ואני יכול לעשות יותר טוב? מה פתאום? אני מעולה. אז, ובכל זאת, חלק מהאנשים, מהמורים, באיזשהו שלב מכירים בעובדה שאולי אפשר בכל זאת להכין את עצמם להיות יותר טובים, ונומי וברברה ישר בפרק השני מתחילים לפרק לכל המרכיבים, מה נדרש כדי לעשות את השינוי, כי יש המון תנגודת לשינוי, שינוי לא בא בקלות, דורש אנרגיה, והסדרי העדיפויות של המנהיגות היא לא תמיד מה שבדיוק צריך, צריכים לעשות יותר ניתוחים, צריכים להגדיל את המחלקה, צריכים לפתח את המרפאה, כל מיני דברים אחרים, וצריכים להתקדם במערכת. אז איך אתה בונה את הפיתוח של הסגל, איך אתה מכין את הסטודנטים, איך אתה מביא את המיומניות החדשות, איך אתה מפתח מערכת של משוב כדי לעשות את זה, הפרק הזה בא להגיד לנו, ללמד אותנו איך לעשות את ההכנה הזאת. גם המרצה הטוב ביותר, אני חושב שאני לא רע, אבל עובדה שיש תמיד מה ללמוד, ויש פה פרק שפיטר כתב עם לא רק דוגמאות, אלא גם תכלס, הצעות, מעשיות, רעיונות, שיטות, כי בכל זאת אפשר גם להפוך הרצאה יבשה להרצאה אינטראקטיבית שהסטודנטים עושים דברים. אופס, כיוון הלא נכון. ואז
מגיעים למה שמתחיל להיות יותר ויותר מקובל כנושא, שזה הנושא של הכיתה ההפוכה, ה-flipped classroom. גם פה יש לנו פרק שמתרגם את הרעיון של ה-flipped classroom ברעיון יפה, שהסטודנטים יעשו את העבודה והמרצה לא יהיה מרצה, אלא מנחה, מסביר, מעודד, תומך וכן הלאה, למשהו שהוא מאוד מעשי. איך לעשות את זה? מה הדברים שאתה צריך לעשות כדי לעשות את זה בצורה יעילה? איך לעשות הכנות לפני הכיתה? איך לעשות דברים בתוך הכיתה עם מעורבות של, ממשית של, ה, של הסטודנטים? איך לקחת הסטודנט מדרגות חשיבה נמוכות לדרגות חשיבה גבוהות, שממנו, מהם אפשר ללמוד הרבה יותר, ומביא דוגמאות, דוגמאות תכלס, שאפשר ממש להשתמש וללמוד מהם. העוגן של רפואה זה בכל זאת לבדוק חולה, ללמוד איך לבדוק חולה, וללמוד ליד החולה, אבל גם זה לא מובן מאליו של איך עושים את זה, ויש, למרות שזה לכאורה משהו שפשוט לעשות, זה לא נכון, יש מלא שיטות של איך לעשות את זה יותר טוב, איך להביא את הסטודנטים ללימוד יותר יעיל, איך לנהל את המקרים ואיך להוסיף את הממצאים וכן הלאה, וכל זה יש לנו פה קוקבוק, איך אפשר לעשות את זה. מה צריך ללמוד סטודנט רפואה? ידע? או גם יכולות, competencies, מושג שלא היה במרכז הבמה לפני 20 שנה, והיום יותר ויותר ויותר אנחנו מכירים בזה שאנחנו צריכים להכין את הסטודנט בהרבה מאוד תחומים. כיוון שאני עובד ליד הדקן, פרופסור סקויצקי, שבא אלינו מקנדה, אז אני הבאתי פה משהו מקנדה שהקנדים כבר הגדירו מה זה ה-competencies שהסטודנט, סליחה, הסטודנט שהופך להיות הרופא הצעיר, צריך בתחומים של professional, communications, collaborator, leader, health advocate וscholar, וכל זה כדי להפוך להיות medical expert. אז פה בתוך הספר יש נגיעה לכל הנושא של איך להעריך את כל התחומים האלו שהם נדרשים. יש עוד הרבה בפרקים, כיוון שאני מספיק זמן, אז אני רק אגיד בנגיעה של נגיעה של הקטע של מירי על אתיקה וסוציולוגיה ושימוש באומנות, של של כל הנושא של מעורבות המעורבות בתוך החברה, מאוד חשוב במדינתנו הקטנה המעניינת כל כך, הנושא של של רגישות לתרבויות שונות, ה-cross cultural sensitivity שפרופסור בשרת כתב עליו, אז כפי שהדקן כבר ציין, הנושא של interprofessional education, וכל זה אנחנו כולנו אוהבים להשתמש בביטוי של lifelong learner, וזה הרי היעד הגדול. אז קודם כל תודה רבה, כי מה שהבאתם, נעמי ברברה וכל הכותבים וההנהלה של שתי האוניברסיטאות, בעיקר של בר אילן וגם של University of Georgia, הבאתם לנו כל העוסקים בהוראה בבתי ספר רפואה, הבאתם לנו משאב, resource, וזה משאב שהוא נכתב חכם, נכתב יפה, טיימלי, מתאים להיום, ומחנכים צריכים אותו. וזה לא סתם, זה לא משהו לשים על המדף ולא לקרוא. אני מדפדף פה כבר כמה שבועות, קורא פרקים נבחרים שלא הפרק שכתבתי, ויש המון מה ללמוד, מתברר. ולכן באמת תודה רבה ענקית לכל מי שהיה מעורב וכל מי שתמך. תודה. תודה רבה לפרופסור שינבל. כן, רק אם אתה יכול להחזיר כן את המסך. כן.
אני גם התחלתי לקרוא את הספר, גם כי אחות לרופא, אני יכולה להגיד שהנושא של החינוך של הרופאים קצת מוכר לי גם מהצד הזה שהכי משתתף גם בהכנת השאלות למבחנים לרופאים אורתופדיים בארץ. אז הנושא מאוד גם קרוב ללבי, לא רק מתחום הספריות, אלא גם מתחום התוכן. בהחלט גם נושא של סקילס שציינת, זה נושא שהיום ממש מקיין בהרבה מאוד מקצועות, ובנוסף לכך שאנחנו צריכים באמת לתת את הידע המקצועי, הנושא של הסקילס וסופט סקילס זה משהו שהופך את המומחים באמת לעובדים טובים ולמשיגים הרבה יותר ממה שרק הידע המקצועי נותן, בהחלט. אז תודה רבה שוב פעם. ועכשיו אני רוצה להציג את פרופסור ניצה דודוביץ', שהיא יושבת ראש הפורום לקידום ההוראה והלמידה בישראל. בנוסף, פרופסור דודוביץ' משמשת כראש תחום קידום ההוראה והערכה אקדמית, ראש התוכנית להכשרת מורים והחוג לחינוך באוניברסיטת אריאל בשומרון. תחומי העניין המחקריים של פרופסור דודוביץ' בתחום החינוך, בהשכלה גבוהה וקידום הוראה בחינוך הגבוה, מדדי איכות והערכה אקדמית. פרופסור דודוביץ', בבקשה, רק לעשות אנמיוט. כן, שלום לכם. אני מורגלת לעמוד לפני אנשים, לדבר עם אנשים, אבל כל פעם זה מרגש מחדש, וכל פעם שאנחנו מוציאים ספר, בין הדברים הראשונים שאנחנו אוהבים לעשות בעולם המנוכר, שהיום עוד יותר מנוכר, זה להעריך, מי שהוציא פעם זה להעריך את הספר. והנה אנחנו יותר היום עולם דיגיטלי, והעולם משתנה לנו מול העיניים, והסטודנטים שלנו, האם הם קוראים בספרים או לא, ואני מאוד מקווה שהספר הזה באמת ישמש אחרי כל מה שהושקע בו. אז תודה, תודה על ההזמנה, גם לנומי, גם לברברה, ובאמת יישר כוח גדול. אני מייצגת את הפורום לקידום ההוראה, זה פורום מקצועי, ראיתי פה, ככה הסתכלתי על המשתתפים, נמצאים פה כמה מעמיתיי, אם זיהיתי את דוקטור אביגיל ברזילאי מהטכניון, זיהיתי את דוקטור יוסי בר מאוניברסיטת חיפה, דוקטור קרן גולדפר ועוד רבים שאולי לא רוצה להזכיר את כולם ככה, מה שהצלחתי לאתר, חלקם אולי מסתתרים בשמות אחרים, אז באמת, כמובן לא מישהי בשר, מבשרו של הפורום הזה, ותורמת לנו הרבה מאוד, והייתי רוצה באמת להגדיש את הדברים שלי ליחס הזה בין הפורום עצמו לבין החינוך המקצועי. קצת על אולי על האכסניה, אני יכולה לומר לכם שאוניברסיטת בר אילן, מההתחלה, הפורום הוקם ב-2002, אבל מההתחלה אוניברסיטת בר אילן הייתה אחד מעמודי התווך מבחינת המוסדות האקדמיים שתרמו הרבה מאוד, אם זה לכנסים שהיו בכל שנה ושנה, מהימים עוד שיהודית אורבך, דוקטור יהודית אורבך הייתה, ורקטור, פרופסור חיים טייטלבאום שלה, ותמך בזה, ודוקטור אנון אלביק, שמגיע לו מזל טוב, עלה לי בחרותו לרקטור. באמת, לא היה כנס שהם לא היו שם, וכך שבאמת התרומה והתמיכה היו מאוד מאוד משמעותיים. אז על כן, באמת ברכות גם לאכסניה, לאוניברסיטת בר אילן, ולכל מי שירגן את הערב הזה. אני לא... סליחה, יש לי רק בקשה, אם את יכולה להעביר את השקפים לסלייד שואו, למוד של סלייד שואו? אני לא משתמשת בכולם, אני אעשה את זה מאוד בקצרה, בגלל הזמן הקצר, יש לי שני השקפים. אז אני רוצה באמת לדבר, אני לא רוצה לדבר על הפורום, אני רוצה לדבר קצת על הספר ועל המיוחדות שלו מתוך הזווית, הזווית הראייה שלי, גם כחוקרת וגם מתוך כיושבת ראש הפורום. קודם כל, הנושא של זה של לערוך ספר. יושבים פה עמיתי, נמצא פה, אני מקווה עדיין, הרקטור, האם אנחנו יודעים להעריך אקדמית
מה המשמעות של לערוך ספר? אני יכולה להגיד לכם, זה לא תמיד נחשב באקדמיה, אבל כל מי שעוסק בעריכת ספר, וכל כך שמחתי על הדוברים שדיברו, שבאו מתחום הרפואה, ודיברו על הנושא הזה של השותפות, של הקולגיאליות, שכל אחד נותן משהו ומשלו למחקר ולשדה המחקר, אז עריכת ספר, אני מוצאת, אני ערכתי כמה ספרים, ויכולתי גם להוציא מספר משל עצמי ושל המחקרים שלי, אבל אני חושבת שבעריכת ספר, אחד הדברים המרגשים, זה שבאמת אספנו גם מהארץ, הרבה פעמים גם מהעולם, ידע, ועל כן לפחות הערכה שלי לנושא הזה של עריכת ספר. כן, אני אמרתי שאני אקדיש את הדברים שלי מהכללי של הפורום לנושא של הפרטי. אצלנו בפורום יש תחום הנדסי, ויש גם את תחום הארכיטקטורה, וגם בתחום הזה יש סוגיה אחרת של חינוך. על כן, הנושא הזה של הוראה לקהילה מקצועית, זה בהחלט דבר שנמצא. חלק מההנהלה שלנו, פרופסור אהרון פלמון, הוא בעצמו מגיע מתחום הרפואה, רפואת שיניים, הוא מגיע משם, והנושא הזה של ההוראה והלמידה בהחלט בנפשו. על כן אנחנו בהחלט, יש את האינטראקציה הזאת בין הפורום ככללי לבין הנושא של הפרטי, ותכף נראה גם איך. אנחנו בעצם מדברים על קהילה מאוד מיוחדת, על הוראה לאנשים שהם לא מתמחים כביכול, או לכאורה בהוראה, אבל כל מי שמלמד מתמחה בהוראה וחייב בעל כוחו, לא בעל כוחו, מי שאוהב את המעשה הזה, אבל בעצם אני רופא, אני בעל מקצוע, אני אולי מהנדס, אם נלך לקבוצה אחרת, על כן זו קבוצה בהחלט מאוד מאוד ייחודית, ובהחלט קצת קראיתי גם את הספר וקראתי, אז באמת הכותבים מביאים לא רק את, את הספרות ודברים, אלא באמת רואים פה ניסיון חיים, ידע שנצבר, שהוא מעבר למילים הכתובות. אז בקצרה, על קצת כמה מילים על רפואה, חינוך והשכלה גבוהה. אנחנו חיים, ובעצם פרופסור אלבק אמר את זה, בעולם של חוסר ודאות. ואני גם עשיתי שיעורי בית בגלל שאני לא מגיעה מתחום הרפואה. ודיברתי מדהים פרופסור יאיר שפירה, ששנים, אני חושבת שהקהילה הרפואית מכירה אותו, אני לא צריכה לספר עליו. ודיברתי עם דקן לפקולטה שלנו לרפואה, עם פרופסור שי אשכנזי. ודיברתי, למה אנחנו מחנכים? אמרתי, תגיד לי, מה הדבר הכי חשוב היום? הוא אומר לי, ניצה, אנחנו, בעצם אנחנו מחנכים במצב של חוסר ודאות. ומאוד שמחתי שפרופסור אלבק דיבר על זה. הוא אמר לי, אנחנו מדברים, הוא אמר לי, זו הנקודה השנייה, אני מכשיר מורים אל הלא נודע, להתמודד עם חיידקים שלא מוכרים, עם מכשירים שאנחנו לא יודעים שיפותחו, עם תרופות שעדיין לא התגלו, ולכן, כל מי שדיבר מקודם על למידה עצמית ולמידה לכל החיים, הדברים האלה רלוונטיים בכלל למעשה הוראה, ובוודאי בתחומים הללו שאנחנו חווים אותם בימים הללו. כל הסוגיה שהועלתה מקודם במצגת באנגלית של תוצרי למידה, איך אנחנו רואים את דמות הבוגר שלנו, ולשם אנחנו מכוונים, בהוראה שלנו, ידע, מיומנויות, ערכים, דמות הבוגר, בוודאי דמות הרופא שנרצה לייצר אותה, שאנחנו מכוונים אליה. אנחנו היום נמצאים בעולם שהוא מאוד מתקדם מבחינת המידע, והעולם משתנה כל הזמן מבחינת המידע. גם היום אנחנו חווים את הסוגיות הרפואיות, ומה אומר פולוני ומה אומר אלמוני, גם פה יש שונות מאוד גדולה, התקדמות מידע, אבל יש גם התפוצצות של ידע, ועל כן הנושא של אוריינות ידע ומידע ולמידה עצמית, וכל הנושא הזה של הביג דאטה, כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים. אנחנו היום גם בוודאי עולם הרפואה שאנחנו חווים אותו, כמו גם עולם החינוך וההשכלה הגבוהה, בעולם של שינויים מהירים מאוד, וכמובן בתנאים של חוסר ודאות. איך, אז מקודם דיברו על בראשית, אז אני עדיין בסוכות עם ספר קהלת, בעלי קרא את ספר הקהלת במניין שלנו. אז בין השאר, ואנשי השם כלא היו, והנושא הזה של ספרים ולעשות ספרים, אבל כן, יש לנו את הדמות של הרופא, דמות הרופא הוא דמות של ידע, הוא דמות של בעל סמכות, ודמות של קדמה, והרבה פעמים אנחנו עומדים נבוכים מול החוסר הוודאות שבה אנחנו נמצאים. דיבר איתי פרופסור שפירה, פרופסור שפירה דיבר איתי על נושא של ניהול הטיפול. הוא דיבר על הצורך
לתכלל, כלומר, לא ללכת לדיפרנציאציה של רופא לתחום כזה, ולתחום אחר גם מישהו שיתכלל. אז גם כאן יש בתחום הרפואה, יש פה גדולים בתחום הזה, אבל הנושא הזה של ניהול הטיפול, גם הוא סוגיה שבוודאי נמצאת, והיא בוודאי ראויה להתייחסות. ולסיום, נדבר על, דיברנו על שינויים, השינויים בוודאי בדרכי הוראה, הנה אנחנו גם נמצאים בכנס מסוג אחר, אנחנו מדברים הרבה על סימולציות, דיברנו תמיד על סימולציות, אבל כמובן אין כמו הרפואה, כמו כשבתחום הנושא הזה של התנסויות חווייתיות שהן חלק בלתי נפרד, והדברים האלה באים לידי ביטוי גם בספר. הנושא של רפואה מותאמת אישית בהוראה, אנחנו מדברים היום על הוראה מותאמת אישית, הנושא של איכות, של עמידה בסטנדרטים, כל הנושא של הגישה האינטרדיסציפלינרית, התייחס לזה גם קצת קודמי, אז בוודאי שאנחנו רואים את הדברים הללו, גם בצד האנושי של המטבע הזאת, וכמובן חשיבה ביקורתית, מחויבות ללמידה מתמשכת לאורך חיים, ודבר שכמובן נובע מהדברים הללו, מהטכנולוגיות, זה גיוון בהערכה, ואיך אנחנו היום מעריכים פרט למבחן בסוף הסמסטר, אלא איך אנחנו עושים את זה בצורה אחרת, גם הדברים הללו באים לידי ביטוי. יש הרבה דברים באינטראקציה הזאת, בין הדברים שאנחנו דנים בהם, בפורום המקצועי שלנו, של אנשים שהולכים לכנסים, שמשתלמים, שעוסקים בתחומים הללו, לבין הדברים שבאים לידי ביטוי, ועל כן הנוכחות שלך, נעמי, גם בפורום שלנו, היא מאוד מאוד חשובה. אני חושבת שהאינטראקציה הזאת היא מאוד משמעותית, וכמובן נשמח לראות עוד ועוד אנשים מצטרפים. אז באמת תודה רבה, ממש ממש תודה. אני מתנצלת שאני בשמונה יוצאת לסדנה שהבטחתי במוסד שלי, אז ברכות גם לברברה, גם לנעמי. תודה. נעמי, בפרקי אבות כתוב, לב טוב, יש דיון, מה צריך האדם, לב טוב, עין טובה וכו', לך יש את הכל, גם לב טוב, גם עין טובה, גם ערכים של שותפות וקולגיאליות, ממש תודה. תודה, ניצה. תודה רבה רבה. אני רק מבקשת, כן, לסיים. זה קרה, זה קרה. יופי, מעולה. המון המון תודה, ניצה. וכשאת דיברת, את כמובן כשנגעת בנושא של information literacy, knowledge literacy, כמובן שהנושאים האלה כל כך קרובים ללבי. האמת שבאוקיינוס של המידע בכל תחום ותחום היום, והקלות הבלתי נסבלת של גישה כביכול לכל מה שרוצים, צריך לדעת טוב מאוד להביא מהכל הזה את הפנינה הנכונה, ו גם הנושא של מה לומדים, מה צריך ללמד. צריך כנראה ללמד ללמוד. כן? ללמוד continuous, ללא סוף, ללא הפסקה. כן? תודה רבה רבה לך על הדברים. ואני שמחתי גם שעמדנו בלוז, ואת לא תאחרי. תודה, אני יוצא, תודה. כן, תודה רבה. כן, מעולה, מעולה, יופי. עכשיו תורו של דוקטור מיכל קפמן. דוקטור קפמן הוא מומחה ברפואת משפחה ורופא פעיל במשרה מלאה בכללית שירותי בריאות, מרצה בכיר במסלול קליני חינוכי בפקולטה לרפואה בטכניון, ראש החוג לרפואת משפחה בפקולטה ומנהל אקדמי של המחלקה לחינוך רפואי בטכניון בחיפה. מזה יותר מ-20 שנה מדריך סטודנטים לרפואה ומתמחים ברפואת משפחה בנושאי תקשורת ויחסי רופא חולה. מקצוענות רפואית, רפואת משפחה, רפואה פליאטיבית ונושאים בהומניזם כספרות ורפואה ומיינדפולנס. שנים היה יושב ראש החברה הישראלית למורים ברפואת משפחה, ובשנה וחצי האחרונות מכהן דוקטור קפמן כיושב ראש החברה הישראלית לחינוך רפואי. בבקשה, דוקטור קפמן. רק לעשות אנמיוט. דבר ראשון, אני מקווה קודם כל שהתקשורת לא תקרוס והמערכת תחזיק אותנו פה. דבר שני, אני באמת מודה לכל האנשים שגם נמצאים פה, לזה שהוזמנתי לשאת כמה דברים, ובהזדמנות הזאת קיבלתי
אפשרות לקרוא בחינם את הספר הנהדר, ואני מצטרף ואני רוצה להתחיל באמת בברכות, ואני חושב שכתיבת ספר חדש בחינוך רפואי בארץ שלנו זה מעשה חלוצי. זה חריג, החינוך הרפואי כדיסציפלינה אקדמית בכלל במדינה שלנו, בחינוכית לא ממש מוכרת, וגם כשהיא מוכרת, לא כולנו ולא עד היום לא מבינים בדיוק על מה אנחנו מדברים. כי אנחנו מדברים לא רק על הוראה, אנחנו מדגישים את המילה חינוך. והוראה, האם הוראה זה חינוך? האם הוראה זה חלק מחינוך? מה עוד? אז השדה הייתי אומר שגם הרבה רופאים שלומדים במערכת, גם הם לא מכירים את הנושא הזה, את הדיסציפלינה של חינוך רפואי, ואני חושב שזה באמת איזשהו מעשה חלוצי, אולי בזכות זה שבאמת הפקולטה הזאת היא צעירה, והיא עדיין צעירה ורעננה, היא עדיין מלאת נאורים וחזון, ההקמה עוד, אני חושב, מהדהד במסדרונות של המקום, שמתחדש כל הזמן, אז בזכות זה כולנו זכינו ליהנות מאיזשהו מאמץ קולקטיבי ייחודי ומשותף, שאותי לפחות הוא מרגש. באו אנשי הפקולטה לרפואה בצפת והדגימו ומדגימים לנו הלכה למעשה דרך העשייה ביצירת הספר הזה, מהי למידה פעילה, מהו חינוך פעיל, הספר הזה הוא מופת לכך. הספר שרובו נכתב על ידי מורים פעילים בפקולטה לרפואה של בר אילן, על שם עזריאלי שבצפת, רובם אינם בוגרי תוכניות אקדמיות, אלא הם תארים בחינוך רפואי, בכל מיני מישורים, אבל בחינוך רפואי תרסה, וזה מדגים, אני חושב, הספר הזה, כמה העקרונות החשובים של חינוך פעיל. הצורך קודם כל להיות lifelong learner, כל אחד מהאנשים שם השקיע ולמד את הנושא, לא בא משם, לא, זה לא נולד עם זה. איך עובדים בעבודת צוות? איך יוצרים ספר בצוות? יש אורחות נכבדות, נעמי וברברה וכל הכבוד, אבל איך באמת יוצרים ספר כזה? איך עושים את הלימוד המשותף? איך עושים את הבדיקה, את הרפלקציה של הפעילויות שלנו, והופכים אותה אחר כך לאיזשהו חומר אקדמי שאנחנו יכולים לעבור ולשתף אחרים, ואולי גם לעזור לאחרים להתקדם. אני חושב שכל זה מדגים משהו פעיל מאוד, ואני חייב לומר שזה דבר מעורר התפעלות. אני גם חייב להתוודות שקראתי את כל הספר, cover to cover. תאמינו לי, כל מילה. אני לא מבקש שתבחנו אותי בבקשה, כי זה כבר עשה סקורצקי, אבל אני בכל זאת רוצה שתאמינו לי, ומה שהופתעתי לראות שהספר הזה הוא קרימו, הוא פשוט לקריאה, אני לא אנגלו-סקסי, כמו שאתם שמים לב למבטא, והוא מאוד מעשי, הוא רלוונטי למציאות שלנו, הוא מלא בדוגמאות, ויש בספר הרבה תיאורים מהניסיון של אלה שכותבים, שהם לא רק מהאספקט האקדמי, אלא גם מהניסיון האישי והתפיסות שלהם, והוא שופע, אני חושב, הצעות, תיאורים שיכולים לעזור לנו באופן המיידי לכל אחד, לקבל רעיונות, לקחת משם ולהתקדם ולעשות עם הספר הזה דברים מעשיים ופעילים. וחסר כמובן, הפרק על הלימוד המקוון לא מופיע שם. לימוד מקוון פעיל, ואני לא מבין איך כל הצוות הנפלא הזה לא צפה את הבאות. לא צפה שזה מה שהולך להיות לנו, יש לי ביקורת די קשה, אבל אני אשאיר אותה למפגש הבא שנעשה. ועדיין, אני חושב שמה שאני אעשה, עכשיו אני אעלה כל מיני שאלות שעלו לי תוך כדי קריאת הספר, אני שותף בשאלות, התשובות אני חושב הן מאוד מורכבות, ראוי שנשאל שאלות, ואם ספר מעורר הרבה שאלות, אני חושב שזה, וזה יהיינו אפילו. אז השאלה, ככה, דבר ראשון ששמתי לב שרציתי לחלוק איתכם זה שיש הרבה הגדרות שאפשר לבלבל ולהתבלבל בהן. קודם כל, מי מדובר בהוראה פעילה, ויש דוגמאות להוראה פעילה. ואחרי זה, אנחנו גם מדברים על הוראה התנסותית, experiential learning. מה דומה? שונה, זה לא אותו דבר, ואנחנו לפעמים מבלבלים במושגים. ועוד יותר, המושג, הכותרת של הספר, זה בכלל, active education, שזה לקחת את שני האספקטים האלה של הוראה פעילה, ואולי הוראה התנסותית, ולהרחיב אותה לחינוך. הופך את העניין להרבה יותר מעניין בעיניי, והרבה יותר גם יומרני ומסובך.
ולכן אני, עלו לי בעקבות זה עוד כמה שאלות, ואני אומר את זה גם כקלינאי, גם כמחנך, וגם זה שבסופו של דבר חושב שמי הקהל שלנו בסופו של דבר, הם לא רק הסטודנטים, בסופו של דבר הקהל של הספר הזה, הם המטופלים שלנו, בקצה, בסופו של דבר, דרך החינוך אנחנו רוצים לדעת במטופלים, ברופאים בוודאי, וביחסים בין שני ה... בין, הייתי אומר, בין המטופלים ובין הרופאים. אז הנה, עלה לי השאלה כזאת. איפה לדעתכם נעשה או נעשית עיקר הלמידה, או נעשים עיקר הלמידה והחינוך? איפה זה נעשה? זה נעשה בכיתות, בפקולטות? עיקר החינוך הרפואי, איפה הוא נעשה? עיקר הלמידה. ננסה להיזכר כל אחד כשהוא היה סטודנט, איפה זה נעשה באמת? איפה עשינו את זה? על יד מידת החולה. אז תשובה אחת זה על יד מידת החולה, אני רואה פה את סופי גם מסתכלת, אז אולי על יד מידת החולה, ואולי חלק גדול בכלל נעשה, כשהלכנו הביתה ודיברנו עם הבת זוג שלנו, עם החבר, כשיצאנו לטייל עם הכלב ומשהו חזר אליהם, איפה אנחנו לומדים באמת? אוקיי? כי אנחנו, כשאנחנו מתייחסים, אנחנו לפעמים חושבים שהכל זה מה שקורה בשעה וחצי בשיעור. וכנראה שדברים מתגלגלים הלאה. אז איך אנחנו נעשה שההתגלגלות תהיה אפקטיבית? בכלל, אני ממשיך ואומר, אז אם דיברנו שבעידן הזה חשוב לנו להעביר את הדגש מהוראה ללימוד, שזה דבר שהוא מובן מאליו, ללימוד פעיל, למערכת התנסותית, איך אנחנו יכולים להמשיך ולהפוך את המערכת ההתנסותית הזאת, שתתחולל בכל שנות לימודי הרפואה? איך אנחנו יכולים לעשות שבתוך הפקולטה, אנחנו מכירים את זה שכולנו מדגישים את הנושא, אולי נשנה קצת את הז'רגון, ואתם מכירים את התחרות בתוך כל פקולטה שהיא קיימת, על זמן הוראה והדרכה. כולם אומרים, זה חייב שייכנס, את זה אני חייב ללמד, את החומר הזה, לא, אין לי זמן עכשיו ללמידה פעילה, כי אנחנו חייבים להעביר את החומר, חייבים מהר, או לחילופין, איך זה יכול להיות שאת זה לא עברנו על זה? איך עכשיו כשבאמת יש לנו התפוצצות מידע מאוד גדולה, יש אי ודאויות על כיוונים, אנחנו עדיין ממשיכים ולא נוטשים, את אותה תפיסה שמלווה אותנו דה-פקטו. דה-פקטו לאורך כל המסלולים, גם אם אנחנו עושים כיתות הפוכות, גם אם אנחנו נוקטים בכל שאר הדברים, משהו בנו מקשה, אנחנו לא יכולים לוותר על כמה וכמה דברים. מה קורה פה? מה קורה אז לסטודנטים כשהם רואים את זה? מה קורה בהערכה שלנו, כשאנחנו מסתכלים ומעריכים, ואנחנו אומרים, הנה הסטודנט הזה היום הוא... סוף סוף השלים את לימודיו. איך בדקנו את זה? כמה פעמים ראינו באמת את החולה ליד מיטת החולה, עושה משהו, וכמה פעמים רק שמענו מיד שנייה ממנו מתאר או מספר על? כמה פעמים באמת סטודנט, או אתם כסטודנטים לפחות זוכים, שהסתכלו בכם ונתנו לכם משוב מיידי? איפה זה קורה היום? ומדוע, למרות כל מה שאנחנו יודעים, מדוע עדיין הקטעים האלה והרגעים האלה הם כל כך נדירים, אוקיי? בואו נצעד עוד צעד לאחור. ממה בעצם מורכב חינוך? האם זה הידע על הרמות השונות שלו, עם הטקסונומיה של בלום? האם זה גיבוש ערכים, גישה, רכישת המיומנויות שכבר דיברו על זה? האם זה גם כרוך בשינוי התנהגות והתפתחות? התפתחות שקשורה לאדם בכללותו, ויצירת זהות מקצועית, אבל גם אישית, והם שלובים זה בזה. איפה זה, איך זה באמת, בתוך כל מה שהלימוד הפעיל, איך אני מביא את זה כשאנחנו יודעים למעשה, כשאנחנו כולנו יודעים, כשאנחנו, ההתנהגות וההתפתחות האישית, הם הדברים שאיפשהו אנחנו עוקפים אותם. כי בסופו של דבר, במפגשים ובאיך שאנחנו מעריכים אותם,
אנחנו פחות מסתכלים על זה ומעריכים אותם על סמך זה. את הסטודנטים לפחות, והם יודעים, הם בודקים מה שאנחנו מעריכים. אם אני שואל שאלה היפותטית כזאת, במידה ותהיה לנו את היכולת ללמד את כל מה שנדרש מבחינת המיומנויות, הלמידה העצמית וכן הלאה, על ידי השתלת שבב קטן במוחו של הסטודנט, אוקיי? יש שבב כזה שיאפשר לו, הופ, ללמוד לתפוס. הרבה סטודנטים אומרים, מה שאני רוצה זה להיכנס בצד אחד כשאני בשנה הראשונה, ולצאת מהצד השני כבר כשכל זה מאחוריי, ואז אני אתחיל יום אחד להיות רופא אמיתי. אבל מה קורה? מה קורה? האם לא אנחנו גם כן באיזשהו מקום, דרך כל המסלולים שלנו, מביאים לכך שזה אולי תהליך שמבוקש, רצוי? אני לא יודע, אני סתם, עלו לי כל מיני שאלות כאלה. המחברים למשל בספר מתארים לא פעם את ההתנגדות שיש לסטודנטים דווקא ללימוד פעיל, ואני נתקל בזה יום-יום. הסטודנט לא מת על לימוד פעיל, הוא רוצה לשבת, או שנאכיל אותו, או שהוא יצפה בזמנו חופשי באיזו הרצאה, ויצא לאחר מכן. יצא לעולם ועם מה שיש. אז בואו ננסה לחשוב, למה זה כל כך קשה? למה הסטודנט אוהב? נכון, אנחנו פסיביים, אנחנו עצלנים, אבל נחשוב עוד רגע עוד משהו. כיצד אנחנו עוזרים לסטודנט, כיצד אנחנו יוצרים מוטיבציה פנימית לסטודנט שהוא ירצה לדעת, שהוא ירצה ללמוד. ואנחנו כולנו מכירים את עצמנו טוב, נסתכל להתבונן בעצמנו. מה עוזר לנו? מה היה עוזר לנו? ומה המכשולים? האם לפעמים בהערכה שלנו ובהסתכלות ובמסלול הזה שצריך לעבור, אנחנו לא יוצרים איזשהו מסלול שבסופו של דבר מגדיל את המוטיבציה החיצונית על חשבון המוטיבציה הפנימית. ואם אנחנו רוצים לעשות, מה אנחנו יכולים לעשות אחרת? מה זה, איך אנחנו יכולים כן לגרום שיבוא סטודנט שיהיה מעוניין בלמידה הפעילה, ולא רק בלמידה, בלמידה ההתנסותית. סטודנטים גם מפחדים מהלמידה ההתנסותית, זה מפחיד. איך אנחנו מתגברים על זה? יש פה דברים הרבה יותר רבדים שצריך לחשוב עליהם טוב טוב, בטח אם אנחנו רוצים לצאת עם איזושהי מחשבה חינוכית. ואני הייתי רוצה גם אולי חלקת הסיום, להגיד, אנחנו מדברים הרבה על learner-centered, על student-centered, על סטודנט שהוא המרכז שלנו, הוא מסתכל, נכיר אותו, את הסטודנט שלנו הישראלי, שאתם יודעים, הוא בו אחרי מסלול די ארוך, לפעמים כבר בצפת אפילו, נשואים, מבוגרים, משפחות, הם מגיעים לפעמים אחרי מסלול מכשולים כזה לצפת, שכבר, הם מתים כבר לסיים את זה, ומשום מה, אני לפחות מזהה בחלק מהם מבט שחוק בעיניים. משהו כבר ביומיים הראשונים נכבה שמה. הנה הגענו עכשיו לנחלה, אנחנו כבר סטודנטי רפואה. איך אנחנו מדליקים את זה מחדש? זה אנשים שנורא רוצים, מאוד רוצים להיות רופאים. איך אנחנו כן, ביחסים החינוכיים שלנו, ביחסים שלנו, ואולי לא דווקא להתייחס כסטודנט במרכז או מורה במרכז, אלא איך אנחנו בונים אנחנו יחסים עם הסטודנטים שהם צורה אחרת. האם זה אפשרי בכלל לחשוב אולי על דבר פרוע כזה, ש... אנחנו נשתף את הסטודנטים בבניית הקוריקולום. האם אנחנו באים וכותבים ואומרים איך נכון ללמוד, האם אנחנו צריכים איכשהו לשתף ולהביא את הסטודנטים, לא רק שיגידו, כן, זה נראה לנו, אלא ממש להיות יוצרים משותפים לקוריקולום. האם זה אפשרי? האם זה אפשרי שנוסף לסטודנטים, נדבר עם החברה שאנחנו פועלים בה, ונבנה קוריקולום משותף? הספר הזה עורר בי הרבה מאוד תהיות, כי אני חושב, בסופו של דבר, הוא כלי נהדר, הוא מאוד בהיר, הוא נותן הרבה, אבל הוא באמת בשבילי המקפצה הראשונה, הראשונה רק, להתחיל בתהליך חינוכי שאנחנו צריכים לתת עליו את הדעת, לכל אותם האתגרים שבעתיד יעמיד בפנינו הסטודנט או הרופא שאנחנו רוצים לראות, כי אנחנו צריכים לחשוב באמת בסופו של דבר איזה מין רופא הוא יהיה זה שיפגוש, כי זה לא רק התפוצצות הידע. הידע זה, כולנו נתפסים לזה, האי ודאות, והאי ודאות תמיד תישאר, היא תישאר שמה. הידע המתפוצץ
הוא ימשיך להתפוצץ בצורה אינפלציונית. אז זאת, אלה אתגרים מעניינים, זה השאלות שעלו לי, ואני אסיים, אני חייב לסיים בשיר קצר, אני לא אסיים בכל השיר, אני רק אקרא כמה שורות מתוך החלק מהקורוסים, מתוך הסלע של המשורר T.S. אליוט בתרגום של אורי ברשטיין. כל ידיעתנו תקרב אותנו לבורות. כל בורותנו תקרב אותנו למוות. אך קרבה למוות אינה קרבה לאלוהים. איפה הם החיים שאיבדנו בחיותינו? איפה היא החוכמה שאיבדנו בידיעתנו? איפה היא ידיעתנו שאיבדנו מרוב מידע? T.S. אליוט, 1934. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור קפמן. כן, הרבה מאוד שאלות. עכשיו אני אשמח להזמין את פרופסור רוזה לייקין, שהיא דיקנית הפקולטה לחינוך וראש מרכז אינטרדיסציפלינרי לחקר מכוננות והצטיינות באוניברסיטת חיפה. פרופסור לייקין, בבקשה, רק לעשות אנמיוט. אני חושבת שאמרו כל כך הרבה דברים. קודם כל, תודה שהזמנתם אותי, ואני לא קשורה לרפואה, וכששמעתי על זה איפה לומדים ליד מיטת מטפל, חשבתי אני ממש לא רוצה שילמדו ליד מיטה שלי, אבל זה בסדר, אני מבינה את זה, והתפקיד שלי להביך את נעמי. אני באתי כחברה של נעמי, אני מתנצלת מהחוקרת שנייה, אמנם קראתי ספר, אמנם הצלחתי גם להוריד אותו מאינטרנט בצורה PDF-ית, מי שרוצה שלחו לי מייל, אשלח לכם, יש לי כל מיני סודות איך לעשות את זה. אבל אני רוצה קצת לדבר על נעמי, ואנחנו חברות המון שנים. ונעמי, אני חושבת שלפני הרבה שנים באיזשהו יום הולדת שלך אמרתי שאת מאוד צבעונית, עכשיו תסתכלו כולכם, מי עוד יותר צבעוני בכל הקולאז' פה של הזום? הז'קט האדום הוא יחיד בכל, בכל החלונות של זום, ונעמי זה שילוב מאוד מעניין של חוקרת, של אשת מעשה, היא סקולר, יש לה ידע רחב מאוד, ואם אתם רואים את האייקונס כאן במטריה הצבעונית הזאת, אז יש גם ספר וגם תרבות וגם ספורט, כל מיני דברים ש... כל מה ששואלים את נעמי, נעמי בערך יודעת. היא אימא מדהימה ואישה מדהימה, אני לא מתקרבת, כל פעם אומרת, בא לי, כל פעם אומר לי, נעמי עשתה ככה ואת לא. אז אני לומדת, והיא גם חברה מאוד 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 טובה. אז למה הצליח ספר? אתם לא יודעים למה הוא הצליח, אני אספר לכם, גם בגלל הצבעוניות, אבל גם בגלל שנעמי היא קלף מנצח בכל חפיסת קלפים שאתם רואים. ופה הניצוח בעשיית כתיבת ספר, אני חושבת שהוא מאוד ברור, כי כל הפרקים הם מאוד אינטגרטיביים, והם משלימים אחד לשני, את השני, ואני חושבת שהגדולה בספר הזה, שבכל פרק לומדים משהו אחר, ויחד עם זאת, יש איזשהו קו מקשר בין פרקים שונים. עכשיו, לא בצורה, אני חושבת, חיפשתי תמונה, כן? אני יכולה לפתוח דלת פה לחדר שלי, ויש לי סלוגן כזה, Touch the Future Teach. אז אני חושבת ש-Active Education Back to Future זה משהו שמאפיין את ה... את הספר, אבל אם אתם תסתכלו שנייה, באחד מהאתרים אני ראיתי free preview, לא הבנתי איפה doctors. אז זה מאוד עניין אותי שיש פה active education for future, אבל אין פה doctors. ואז חשבתי שזאת גם גדולה של ספר.
כי ספר מדבר בצורה מאוד ג'נרית על education, ואני כדקנית שרק עכשיו נכנסתי לתפקיד, אני אומרת שהאדיוקיישן שאנחנו מלמדים הוא מאוד גם אקטיב, והוא מאוד מאוד דומה למה שכתוב פה. אנחנו גם מדברים על lifelong learning, אנחנו גם מדברים על עשייה אקטיבית ולומד אקטיבי. ואני רוצה לשאול פה איזושהי שאלה. כשאנחנו מדברים על הוראה, אני בהוראה שלי מאוד משתמשת במושג של professional potential. ואני ניסיתי לבדוק בתוך הספר איזה דברים נמצאים בתוך הספר, אז בתוך הפוטנציאל פרופסיונלי. אז יש קוגניציה, ואתם דיברתם על ידע ומיומנויות. אני חושבת שגם יש יצירתיות. רופא יצירתי הוא כנראה ימצא איזשהו דרך, סליחה, אני לא רופא, ואני לא מטיפה מוסר, אבל אני חושבת שאני יכולה כמו המטופלת בחלק מהמקרים לדעת שרופאים יצירתיים מוצאים פתרונות הרבה יותר נעימים לחולים ויותר מתאימים לחולים. עכשיו, לי מאוד חשוב ברופאים, ואני רוצה להגיד לכם שאולי קצת חסר לי בתוך ספר או שאני לא מצאתי, חלק האפקטיבי, חלק של רגש. ואני חושבת שלכל אחד מהמטופלים מאוד מאוד חשוב חלק של רגש, ויש פה שני צדדים לרגש. יש גלובלי, שזה מוטיבציה להיות רופאים, וגם שמענו שמי שיהיה רופא, יש לו מוטיבציה עצומה להיות רופא, מי שלומד להיות רופא. אבל יש גם הנאה מהעבודה, סיפוק, וזה משהו שהבחנה בין גלובל ולוקל, ויש גם אישיות של רופא, אז אנחנו יודעים שכל אחד בא עם אישיות שלו גם לכיתה, גם להוראה וגם לרפואה. עכשיו, כל זה מבוסס על learning opportunities, על הזדמנויות למידה, ועל זה הספר, איך לעשות למידה יותר אקטיבית, וגם professional experiences, זה משהו שרוכשים ליד מיטה של מטופל. אז אני רוצה לאחל לנעמי שזה לא יהיה הספר האחרון שלה, ושנלמד ממנו, נמשיך ללמוד ממנה ומהספרים שלה. ותודה רבה. אני פשוט אומרת, נחמד, נחמד להיות חברה של נעמי, אני שמחה. תודה. תודה רבה לך, פרופסור לייקין. תודה. אני בהחלט מתחברת לחלק גדול מהדברים שאת אמרת, גם החלק של רגש וחלק של אנושיות. אני בזמנו, היה לי איזשהו עבר של 20 שנה בחברת הייטק, והיה שם CTO, Chief Technology Officer האגדי, שהוא תמיד היה שואל, אתם יודעים מהו הדבר הכי מעניין ומרתק באלקטרוניקה? אז התשובה שלו הייתה אנשים. אז אני כן באמת מתחברת לכל מה שאת אמרת, פרט לדבר אחד, כי אירוע שמנוהל ובעצם מתקיים תחת מטריה של מערך הספריות והמידע, לא יכול לעודד קריאת הספרים הפיראטיים. אז בבקשה. לא, כן. מה זה מוקלט? אוי ואבוי. אז בבקשה למחוק את זה. לא, לא, זה היה. כן, אז בהחלט אנחנו, כן, אנחנו מעודדים את מעודדים את הקריאה של עותקים של הספרים שנרכשו על ידי המוסדות בצורה בצורה חוקית, אוקיי? טוב. אז בכל זאת תודה רבה, זה היה באמת מרגש ומעניין וצבעוני, ומעניין להכיר את נעמי גם מהכיוונים השונים שאנחנו אולי פחות מכירים. טוב, עכשיו באמת מגיע הזמן לתת את הבמה למחברות. רק לפני זה אני רוצה עוד פעם שאנחנו
כן, שאנחנו כאן נסתכל על ה... רגע. על הצוות המכובד, ואני בינתיים, לפני שאני מעבירה את הבמה לנומי ולברברה, אני רוצה להציג את נומי, יש באמת הרבה מילים לספר עלייך. נומי, דוקטור נומי דיקמן, שהיא ראש היחידה להערכה וקידום ההוראה בפקולטה לרפואה על שם עזריאלי באוניברסיטת בר אילן. דוקטור דיקמן מנהלת את היחידה להערכה וקידום הוראה בפקולטה. היא נשואה ואימא לשלושה ילדים ומתגוררת בחיפה. הינה בעלת תואר ראשון בספרות, חינוך והוראה מאוניברסיטת חיפה ותואר שני ושלישי מהטכניון, המחלקה לחינוך, מדע וטכנולוגיה. דוקטור דיקמן הצטרפה לסגל הפקולטה כי שנה לאחר הקמתה ובנתה את היחידה להערכה וקידום הוראה. בנוסף, מנהלת דוקטור דיקמן את פרויקט טמפוס ארסמוס פלוס בפקולטה, בשיתוף עם פרופסור משה בן עמי ופרופסור לאה אבן. הפרויקט מתקיים במסגרת תוכנית אירופאית לקידום הלמידה לאורך החיים, במטרה לפתח ולהטמיע שיטות למידה חדשות בהשכלה הגבוהה. דוקטור דיקמן מלמדת קורס במחקר איכותני במסגרת הלימודים לתארים מתקדמים, ומרכזת יחד עם פרופסור דוד קרסיק את הקורס המכשיר סטודנטים להדרכת סטודנטית בקורס אנטומיה. עכשיו, נומי, הבמה היא שלך, אני משחררת את המסך, בבקשה. רק תעשי אנמיוט. תודה. אני נרגשת מאוד מהמעמד, ואני שמחה לנוכחות גדולה של כל כך הרבה אנשים שאני מכבדת ומאוד משמח בימים האלה שכל כך מרגישים לבד לראות כל כך הרבה אנשים, אולי זה רעיון לעשות הפקות כאלה לעתים קרובות יותר. אז אני אפתח בתודות של פרופסור שוסטר ושלי. תודה למברכים, רקטור אוניברסיטת בר אילן, פרופסור אלבק ודיקן הפקולטה לרפואה בצפת, פרופסור סקורצקי, על דברי הברכה. תודה לכם, משתתפי הפאנל העיקרים, פרופסור שינואל, פרופסור דוידוביץ', דוקטור קפמן ופרופסור לייקין. הערתם על המשמעויות של הספר מזוויות רבות, והשילוב שבמכלול התכנים שנאמרו מצביע על הפוטנציאל שגלום בספר בתרומה להוראה במגוון תחומים. תודה לדוקטור גולדין ולגברת אברהמי על הפקת האירוע, בנועם, בחוכמה, בסבלנות, ולגברת נישרי שחברה בינינו. לתוצר המוגמר קדמה תמיכה שאפשרה אותו. אנו שמחות להודות לדיקן המייסד של הפקולטה לרפואה, פרופסור טורקספה, ולדיקן המכהן, פרופסור סקורצקי. ספר כזה יכול היה לרקום אור וגידים רק בסביבה שבה הדיקן רואה חשיבות בלמידה פעילה ונותן לה מקום מרכזי. הספר מוקדש לפרופסור וייגנטן, זיכרונו לברכה, שהיה הראשון לשמוע על הרעיון לערוך את הספר. הוא התלהב ותמך והיווה השראה גם לאורחות וגם לכותבים. הפרק שכתב אודות האתיקה של ההוראה חותם את הספר. אשתו גברת צור ויינגרטן מכבדת אותנו בנוכחותה בערב הזה. לתוצר המוגמר קדמה גם חשיבה משותפת עם ובין הכותבים והכותבות. מורים ומורות מהפקולטה לרפואה בצפת ומאוניברסיטת ג'ורג'יה בארצות הברית, שנענו ברצון למשימה המורכבת של כתיבת פרק בספר. תודה לכל אחד ואחת מכם. תהליך הכתיבה יצר שיח בתחום החינוך הרפואי.
שיח זה היווה הפריה הדדית בין השותפים, הפריה שבאה לביטוי במפגשים המשותפים לכולם, כמו גם במפגשים אישיים. ביחד הצלחנו להבנות פרויקט משותף וייחודי. עבורי, מיוחדת הייתה הזדמנות גם לכתוב עם דורון, דוקטור קון שוורץ, סטודנט לרפואה שלנו בעבר. ולנו, לברברה ולי, חשוב היה הסיוע המושכל שקיבלנו מדוקטור שלפוברסקי. לתוצר המוגמר קדמה עבודת עריכה משותפת ומרובה. זו הזדמנות להודות לך, פרופסור שוסטר המופלאה. יעד מקצועי חיבר בינינו בתהליך של מלאכת העריכה. מלאכה שבזכותה נולד הספר ונוצרה חברות מיוחדת. תודה לבעלים העיקרים שלנו, הארי וריצ'רד, שאפשרו ותמכו. הרעיון ליצירת ספר שיעסוק בלמידה פעילה נולד מצורך בשטח ובהתאם לתפיסה החינוכית שלנו. בהתאם, הספר מחבר בין תיאוריה למעשה ותרגומם של היבטים תיאורטיים למקרי שטח. זו גם הזדמנות להודות לכל המורים אצלנו שנתנו לנו דוגמאות ברצון, בשמחה ויכולנו להיעזר בהם. התפיסה החינוכית שלנו העומדת מאחורי הספר תואמת לדבריו של אפלטון, לפיהם המורה הטוב אינו שם ברוחו או בפיו של תלמידו את התשובות הנכונות. והיא מעוגנת בתיאוריה קונסטרוקטיביסטית ללמידה, שרואה את הבניית הידע החדש כעיקר ואת תרומתם של הלומדים לעיצובו. באופן זה נבנה הידע החדש שכבות על שכבות. כל ידע קודם מהווה בסיס לפיתוחו של ידע חדש, שהמורים והסטודנטים שותפים להמשגתו. התפיסות שלנו בנוגע להוראה עוברות דרך הזיכרונות הפרטיים שלנו כתלמידים, ההכשרה המקצועית שלנו, הערכים החשובים לנו, האמונות שלנו, כל אלה יוצרים את החזון שלנו. הניסיון שלי כתלמידה משועממת עד לרגע שהגיעה מורה אחרת שלימדה בדרך חדשה. העבודה במוסדות אקדמיים שונים עם אוכלוסיות שונות בארץ ובחול, וגם העבודה איתך, פרופסור רוזה לייקין, שלמדתי ממנה הרבה, והלמידה בקבוצות שעשינו ביחד. והיכולת שלי לצפות בערכות ההוראה של סטודנטים במשך שנים רבות, חיזקו אצלי את האמונה בכוחה של הלמידה הפעילה. להוביל, להנאה מהלמידה, להניע את הלמידה, לתרום להעמקתה, תוך פיתוח כישורי למידה. הספר מתמקד בשיטות להוראה פעילה המיועדות להפוך את הלמידה למשמעותית יותר, לתרום לפיתוחם של לומדים פעילים ועצמאים, כפי שכולכם ציינתם והדגשתם, לומדים שימשיכו בלמידה לאורך החיים. ואכן, הספר כולל תיאור של מגוון שיטות הוראה, המטריה שראינו קודם, וההצגה שראינו במצגת של פרופסור שינוי, המובילות ללמידה אקטיבית בנושאים שונים ובאתרים שונים. לימודים קדם קליניים, לימודים קליניים בבתי חולים ובמרפאות. שיטות הוראה אלו מייצגות קו חשיבה גמיש, הרואה את עיקר תכלית ההוראה בהתאמה מושכלת בין שיטת ההוראה לתכנים, ללומדים ולערכת הלמידה. הפרקים השונים בספר נהרגים יחד לתמונה רחבה ומגוונת המלמדת על חשיבות הלמידה הפעילה, בהקשר של לומדים מבוגרים המצויים תמידית בתהליך של lifelong learning, שהוא אבן היסוד של התפתחות אישית ומקצועית כאחד. פרופסור סקורצקי הזכיר את הטיימינג, ובאמת מגפת הקורונה שקפתה עלינו בבת אחת לעבור ללמידה מרחוק, ולשעות מרובות של הוראה ולמידה מול מסכים, הזום פתיג שמדברים עליו, מבליטה את הצורך החיוני בלמידה הפעילה. הגם שהספר מיועד למורים ולמחנכים המלמדים רפואה ומקצועות הבריאות, יש בתכנים המוצגים בו כדי לעניין אנשי חינוך מכל התחומים ולתרום לעבודתם. המסר הזה שמענו גם בדבריהם של פרופסור אלבק,
ובדבריה של פרופסור דודוביץ'. תכני הספר פורצים במהותם את גבולות החינוך הרפואי, תוך התבוננות מתמדת בתהליכי חינוך כלליים, כמו אלו שמהם באתי אני. אני תקווה שהספר יהווה כלי לחשיבה ולעשייה, ובסיס לפיתוחים נוספים בתחום החשוב כל כך, למידה פעילה ומשתפת. תודה. נעמי, המון המון תודה לך, באמת מאוד מאוד מרגש. And now I'm very happy to introduce Professor Barbara Schuster. Barbara, she is a clinical professor in the College of Pharmacy at the University of Georgia in the United States and visiting professor in the Azraeli Faculty of Medicine at Bar-Ilan University. She also collaborates with the faculty in the School of Public Health at the University of Haifa, where she teaches in the leadership seminar. Barbara's career emphasis as a physician has been in medical education and administration. Barbara, it's my pleasure. Okay, and your turn. Thank you, Olga. And thank you all for spending some of your time this evening. I get to wrap this up, I think, before the questions. So let me just begin my few minutes by taking you back to the first university, which I understand might well have been, and we can all argue about this, okay, university in Bologna, 1088. Okay, and at that point, the university was started for the education, okay, of students, and for scholarship. About 2000, Jordan Cohen, Professor Dr. Jordan Cohen, nephrologist, the second president of the Association of American Medical Colleges, stated very adamantly that the first role of a medical school is the education of future physicians. Now we all know that scholarship, okay, has been very important to all universities, as well as medical schools, and that scholarship has been generally seen as the scholarship of discovery, okay, original research. So in the year 2000, the Association of American Medical Colleges actually had a supplement to their journal Academic Medicine, and it was all about expanding the view of scholarship. What it means. What does it mean to be a scholar? And what kind of scholarship is there? Since we know that many clinicians, many physicians, and in fact, future doctors will not have the skill set or the desire to actually do their own discoveries. Okay, so they may not have the discovery, the scholarship of discovery, but this faculty, young, new, not well-versed, at least not most of them. There were a few, okay, who were versed in academic work. The faculty who helped write this book, okay, some had written many things. Some had written their own books, but some had not written much of anything, okay? And in fact, they came together as Professor Albeck said, as a community. And they became a community of scholars. So what were the other three kinds of scholarship that has begun to be recognized in other institutions and around the world? Number one, of course, is the scholarship of discovery. We know that one, okay? We can count it, we have papers, we can see what happens. But there's also something called the scholarship of integration. Part of that is seen in this book. Part of it is not. It is novel insights into the previous discoveries and connecting those discoveries from using different approaches. And there are members of the faculty who do that, who really are scholars
of integration. It is interesting to me that if one looks at scholars in Jewish learning, you know, what do? Well, we have the same text, but we continue to see new things in the text as we read it and we learn, and you integrate from different viewpoints, okay, and from new discoveries as we find out more about the ancient world and other things. So the scholarship of integration is very important. Then as my co-editor Nomi talked about and others, is the scholarship of application. The goal of our book was not to do everything. The goal was to bring out some pedagogic skills and then demonstrate how theory could actually be put to everyday use by people who were not scholars in education. Since many of our faculty in medical schools aren't educated that way. They're clinicians and they come and they teach. And to give them the tools that they need to become better teachers for all of our students. And the fourth is the scholarship of teaching. And I've often been asked, well, you know, I teach, but I'm not on the full-time faculty. You know, and how come I can't get that appointment to the faculty, you know, when there are other teachers who do? And the difference is, you know, a scholar who is a teacher is really able to communicate the knowledge effectively to students. It's not just telling students. It's not just deciding what they need to know. It's really communicating and helping them begin to learn how to learn so that they can always approach medicine, which is really the core role of a medical school. Research is important, discovery is important, but discovery can be done without a medical school, but medical schools can't exist without medical students. And therefore education becomes really core to what we do. So think of this book as a group of very talented teachers coming together to collaborate and demonstrate the scholarship of integration, the scholarship of application, and the scholarship of teaching, because that's what they've done. And for that, they should all be congratulated on the hard work that they have done, for the challenge that I think Nomi and I put before them. They took hold of that challenge, and the result is a book which demonstrates the scholarship of being part of the medical faculty in Tzfat, in Bar Ilan University. Thank you all very much for being with us tonight. You've been terrific. Thank you, all the speakers. But more than that, thank the faculty for the work they have done as a collaborative group in moving forward medical education. Thanks a lot, Barbara. I hope you got a translation for all the previous speakers. I had a wonderful translator. Okay, Dr. Sivan Spritzer Sofet was terrific. Okay, excellent. טוב, אני חוזרת לעברית. אנחנו הגענו לסוף התוכנית, ועכשיו שאלתי אליכם, אולי יש מישהו ספונטני שרוצה להגיד משהו שלא היה רשום ברשימת הדוברים, ורוצה, אנחנו נשמח פשוט לפתוח את המיקרופון ולהגיד כמה מילים.
אני מתארת לעצמי שאם לא היינו בזום, כבר 10 אנשים היו מתחילים לדבר בו זמנית. אז תרגישו... אני אהיה המיצה הראשונה. מצוין. אז דוקטור רחל לוי דרומר, מי שלא מכיר, המזכיר האקדמי של האוניברסיטה. אז קודם כל, נעמי ברכות ופרופסור ברברה שוסטר, שאני פחות מכירה בינתיים. אולגה, תודה על ערב נהדר, מושקע מאוד, עם הרבה מאוד חשיבה. תודה לכל המברכים, פרופסור סקורצקי הדיקן. אני הכרתי את נעמי במסגרת ה... מפגשים ושיתופי פעולה מקצועיים בהקשרים השונים של האוניברסיטה, ואני מוכרחה להגיד שכל שיחה עם נעמי היא מלאת השראה וחשיבה אחרת, מעניינת, והמון המון רצון לפעול, לתרום ולתת בכל הנושאים שקשורים לחינוך רפואי וחינוך בכלל. אני חושבת שזה מאוד מאוד מרשים, אני שמחה שכאלה חברי סגל עובדים אצלנו, וזה, אין לי ספק שזה חשוב מאוד לסטודנטים עצמם, אני למידה משמעותית ולמידה שמותאמת לעידן שלנו, היא בהחלט אבן דרך בחיים של כל סטודנט, ובוודאי של רופא שאם יש מקצוע שהוא... long life learning, אז זה בהחלט רופא, זאת אומרת, אין רגע אחד שרופא מפסיק ללמוד, ובעצם להכשיר אותו לעניין הזה, זה הבסיס של כל עולם הרפואה להבנתי, אני משקיפה מרחוק על עולם הרפואה, אבל בכאלה רופאים הייתי רוצה גם שיתפלו בי. אז תודה רבה לנעמי, תודה רבה לפרופסור סקורצקי, ולכל צוות הפקולטה לרפואה, ערב טוב, בהצלחה, אני מאוד אשמח, כן, אני רציתי גם לומר עוד מילה, שנעמי עשתה כמה סדנאות בתחום בזאגרב, בקרואטיה, ואנחנו מנסים לעזור לה לקדם את הסדנאות בתחום גם באזור הבלקן, בקשרים אחרים. זהו, אז בהצלחה רבה, אני מקווה שניפגש גם במקומות אחרים. ערב טוב. תודה רבה. תודה רבה, רחל. יש עוד מישהו? מתנדב? טוב, כנראה שלא. אז גם אני באמת רוצה להודות את כולם, אני רוצה להודות את שלומית נשרי, מנהלת ספרייה לפקולטה לרפואה, שבאמת ביוזמתה אנחנו קיבלנו את המידע על הספר, כאשר התחלנו את הסדרה של השקות ספרים, וכמובן תודה למברכים, לפרופסור אלבק, הרקטור האוניברסיטה, לפרופסור סקורצקי, דקן הפקולטה, לכל הדוברים הנכבדים, לכותבי הספר והאורחות הקלות של האירוע של היום, נעמי וברברה. הספר הזה יהיה לו מקום מכובד למדפים הפיזיים והווירטואליים של מערך הספריות, אבל בעיקר יהיה לו מקום מכובד בעשייה, התוכן של הספר הזה יהיה לו מקום מכובד בעשייה של המרצים והרופאים והסטודנטים, שיהיה הרבה הרבה בהצלחה ליישום של תוכן הספר בפרקטיקה, בעשייה הוראה שלנו באוניברסיטה וגם באוניברסיטאות אחרות. תודה רבה לכולכם, לכל מי שהיה בערב הזה בסלון הווירטואלי שלנו. אני מקווה מאוד שאתם נהניתם, קיבלתם הרבה מאוד מידע מעניין, חשוב, משמעותי, ואני אשמח שאנחנו ניפגש באירועים הבאים, שתהיה לנו שנה טובה, בריאות איתנה, ש... נצא קצת מהניו הנורמל הזה שאנחנו חווים אותו, למרות שהוא כנראה יהיה עוד,
לא מעט זמן איתנו, אבל בכל זאת, שיסתיים, אבל שהלקחים והשיעורים שאנחנו מקבלים, שבאמת ישרתו את כל האנושות רק לטובה. תודה רבה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה רבה, בהצלחה. תודה. תודה. ביי, נעמי. לילה טוב. טוב, עכשיו הזמן של הסמולטו. אז מי נשאר? טוב, אני מקווה שברברה עוד שנייה גם... ברברה ירדה? ברגע זה הם ירדו, חבל. רגע, אני יכולה לבקש ממנו שתחזור. תחזור, בטח. כן, בטח, שקצת, כן... שירה, תפתחי את חמאת, אני אראה גם אותך. רגע, אני אקרא לה. לברברה שתחזור. שומעים אותך? נעמי, אפשר לעשות, לנתק את ההקלטה, אני עוצרת. We want to come back, we want to talk to me. לא, אני מתכוונת שאפשר, את יכולה לנתק, יש כמה אנשים שכנראה הם עכשיו לא ליד המחשב, אז את יכולה פשוט לעשות רימוב. אני לא שמעתי אותך. אל איזה נעמי דיברת? אליי. הפעם זה אליי. שלום, אנדרי. רימוב, הנה, הבנתי, מצאתי. אנדרי, אתה באנמיוט. תעשה אנמיוט, אתה במיוט. אנדרי, אתה במיוט. לא שומעים אותך. אתה יכול לשבת פה. לא, זה שלושה אנשים, זה גם ברדה פה. אני רואה שגם אחותי פה. היי, ברדה. יצאה? בדיוק יצאה. יש כאן מיטל, יש כאן אנדרי שהוא במיוט, שלא שומעים אותו. וברברה עכשיו תתחבר? כן, היא אמרה שהיא כבר מתחברת. היי, מיטל. מיטל כנראה לא ליד המחשב. אני אוציא אותה, אוקיי. אז מי נשאר? ישר אנדרי שהוא במיוט ולא שומעים אותו. אנדרי, אתה רוצה להגיד משהו? כי לא... הנה, עכשיו נשאר. עכשיו זה עולה. ברכות. ברכות. נעמי, ברכות. תודה רבה, אנדרי. שמחתי לראות אותך. זו הזדמנות. מה שלומך? אני בסדר גמור. איך... הקדמתי בואי הבית כדי לראות אותך. תודה רבה. עכשיו תקרא את הספר, כדאי לך. כן. איך בבית חולים עכשיו? קשה? יש חולים שלא באים, ואני לא אוהב לבדוק אותם בזום. כן. אם אתה רוצה, תציג את עצמך, כי הם לא מכירות אותך. היי, ברברה. אז אני אנדרי ברייסטר, עובד בהמטולוגיה בבית חולים נהריה. מכיר את נעמי מהפקולטה. היי, לא נעמי. זהו. יופי, נעים מאוד, ותודה באמת שהיית ב... תודה לך על כל הערב שהגעת. הגזקת, היית עמוד האש. כן, יופי. היי. Let's talk English. I see that Barbara is with us. Yeah, I may not get my video or something. I don't know what's wrong, but I can hear you. Yeah, it's okay. Last time I was off the video, so now it's your turn. Your turn. I'm glad to be back on video this time. Maybe you can ask your husband to help you. He is. He's trying to find it, but he can't find it. So I'll just talk to you. Okay. So, how do you feel, ladies? How do you feel? A big, whew.
Yes. Many I'm sorry that people didn't ask more questions, but probably they didn't read the book, so they were confused to ask questions, and maybe they were tired. Okay. No, I think also that all the speakers say, excellent. Richard. I told you Richard is a key person. Yes. Yes. He's my IT guy. Yeah. I think that all the speakers just provided very big appetite to read the book. Mm-hmm. So those who didn't do it still haven't read the book, now will do it, I think. And I also think that all the events was very successful. What do you think, Naomi Dickman? What do you think? I was a little bit embarrassed from all the compliments. I don't feel okay with this, but I think I have to thank you very much, because I'm not all the time. Barbara told me, it's okay, they know how to manage it, don't worry. And she was right, because you are great. And everything went on time and was very, very good. And thank you for doing it. Without you, it wouldn't have been done. It wasn't. Thank you for writing and editing the book. And I also think that we were very lucky that all the Zoom technology was smooth and we didn't have any interruptions. I have a very shocking experience when I was several days ago in front of 300 people in the middle of my presentation. And just Zoom was interrupted and I was just out. Okay. And it took several minutes to reconnect, and it was so embarrassing. And today it was a great, I think, from all the points of views, all the speakers were very, very, I think, good and informative, and with lots of emotions also, and and understanding of the book and of its meaning and the content, I feel good. Good. I'm glad, Olga, because you and Naomi did a lot of work, so you need to feel good. Very smoothly. Yes. I also want to thank and Naomi, Naomi, as you told. Yeah. Naomi, yeah. And because she did a great job, and yeah, you. Also you, yeah. Well done. Well done. Thank well you. Done. I went over our initial matarot, our points at where we wanted to get. And I'm really, really, I feel really good, because I feel that we've hit all our goals. I think that we had a wonderful overall round, eloquent experience, and we got the speakers really were on their points. Of the education aspects, of the emotional aspects, of the medical aspects. And I was sitting there the whole time, also from my personal experiences and my personal memories, and especially when Dr. Kaufman was talking about where do we actually study and where is the active studying done? And he said something, is it done in your house, at your home, with your family? And that immediately took me back, because as a daughter of a doctor, the stories go that I was sitting on a medical books when I was 6 months old, and my father was studying, you know, on this big Grey's Anatomy. And as we went on and continued, we were always there involved. If it was our first video that we ever watched, my father actually went out to get a video machine because he had to learn a new technique of heart surgery.
And that's what we watched the whole family together. And my parents Nomi, did you tell Nomi and Barbara about your father, about his position? Perhaps. My father actually just semi-retired. He retired from Tel Shomer. He is Sgan, the second chief. Deputy director of thoracic surgery at Tel Shomer. But as he's... Just a moment. Olga, can you tell me in Hebrew the... Sgan menahel machleket nituchei chazeh b'Tel Shomer. He just retired from that position, but within 2 days he was back in a different hospital just for 1 day of surgery. And he also teaches medical students, physiotherapy students, nursing students, so that he was also on the call today listening, and I was getting responses from both my parents that this has been fascinating and very informative for them. And which brings me to the other part of our second goal, which I am very happy that I believe that we reached a lot of people. I recognize people like Kobi Ablon and Larissa Ramni from sociology, Remini, and Dr. Yossi Ben-Zion from physics, and Professor Hefzipa Lipschitz from education, and people from many, many, many academic faculties around the country. And I think that that's what we wanted, is that wonderful, great exposure outside of just the medical world. And I believe that we reached it. So I'm glad. Well, at the top, there were 83 people. Yes. Yes, 83 people. Yeah, it was great. Yeah. And I feel some kind of a connection to this book because of my brother. I told my brother he's a surgery orthopedist. Orthopedia, because he was all the time, he was a brilliant student. He finished first year in St. Petersburg in Russia, okay, and then he came to Israel, and he was, I think, the one and only case that after all his tests, he was accepted to the second year, not to the first year, to the second year of Tel Aviv University. It was a very rare case, it never happened. And now why I just remind, because now he is the a member of the team who creates the questions for exams, for tests, for the doctors. Each year they have several meetings somewhere on the Dead Sea or in Eilat. They come several people and they create the questions for the exams for the doctors. So all this area is so familiar to me, how to teach, how to check, how to be a doctor. And also I want to tell one more thing about the active education. I have a very my favorite quote. I even have it in my room in Bar Ilan, in my office, the quote of Immanuel Kant: "To be is to do." Okay, mm-hmm. It's my personal motto also. So active education is something also about to do inside to learn. Okay. Mm-hmm. And I really feel a connection to the content of this book, and I'm very, very glad. I think we have one more participant in our... I have to share a wonderful little anecdote with you. Yeah, just a moment. Slicha, mi itchaber akshav im mispar telefon? Eshar ladat? Mi ze?
אני יכולה להוציא, האירוע הסתיים. כן, כן, פשוט, כן, תעשי רימוב, כן, וכנראה זה מישהו שנכנס בטעות. So, in our group of all of our library managers that we have, Olga, Ruti, our the head of our library information librarian, she writes now, thank you very much. It was fascinating. Me and my whole family were listening while making dinner with our children. We were totally in an active family learning here. And it's just beautiful. That they, that they made this together. So I thought that's a very nice little anecdote to finish. Yeah, with. we have a lot of feedbacks from our managers group that it was very successful and it was a very very interesting and well done and very interesting evening. Well done. They enjoyed it very much. Well, I think we should just say thank you again, okay, for doing this, and everybody should have a good evening. Wonderful. Everybody should have a nice l'chaim. Okay, stay healthy. And I hope, as I said before, one day to meet you in person in our library. You're welcome anytime. Yes, I also hope that we can we will be able to meet and not only virtually, and it will be for when it will be possible, and you are always invited to visit our libraries, and of course we will be very glad to visit that spot. I was there twice or three times. Excellent faculty, excellent place, and thank you very much. At the mute, Nomi. Nomi Dikman at the mute. You have to. If you come to Haifa, you can see both of us now. I wanted to ask you, I see that you are recording, and if it will be possible. Ah, Barbara now is in Israel? Yes. Ah, I didn't know. Wow. So yeah, I was recording the entire thing. Yeah, I'm recording. It'll take a good couple of minutes to condense it and organize it, and I will upload it to a shared file, and I will send as well as some pictures that I took throughout the evening. Great. Okay. And last thing, I know that our person that in charge of computers gives me all the time the names of the participants. If you have someone that will tell us who was... I actually just learned that I could do that today, Olga, yes, at our meeting. Yeah, we have a option of... I tried it in the afternoon. Yes, I'm going to go right now and do that. Yes. Okay, I will do that right now. Okay. Yes, I know it, but I didn't have time. Thank you very much, Barbara. Hugs and kisses. I'm glad to see you. Good night, ladies. Thank you very much. Bye-bye. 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 Thank you. Thank you.